ברקע הדרמות סביב משפט נתניהו והמחלוקת בקואליציה להמשך החקיקה על הרפורמה, כשבמוקד פסקת ההתגברות, בדקנו בסקר גדול במיוחד שהכין עבורנו מכון דארית פולס בהנהלת שלמה פילבר וצוריאל שרון, מה חושב הציבור על המערכת הפוליטית הגועשת. אז בדקנו תחילה למי הייתם מצביעים אם הבחירות לכנסת היו מתקיימות היום, ואלו הן התוצאות. 30 מנדטים לליכוד בראשות בנימין נתניהו, שמתחזקת בשני מנדטים ביחס לסקר הקודם, 28 מנדטים למחנה הממלכתי בראשות בני גנץ, ששומרת על כוחה, 14 מנדטים ליש עתיד של יאיר לפיד, 10 מנדטים לש"ס, שתיהן בלי שינוי מהסקר הקודם. 8 מנדטים לישראל ביתנו בראשות אביגדור ליברמן, 7 מנדטים ליהדות התורה, 5 מנדטים לעוצמה יהודית של איתמר בן גביר, שיורדת במנדט אחד ביחס לסקר הקודם, ו5 מנדטים גם לציונות הדתית. גם רע"מ מקבלת 5 מנדטים, חד"ש-תע"ל עם 4 מנדטים, גם מרצ עם 4 מנדטים, ומשלא עוברות את אחוז החסימה הן בל"ד והעבודה. וכך תראה החלוקה לגושים, על פי הסקר שלנו, גוש ימין עם 57 מנדטים, גוש מרכז-שמאל עם 54 מנדטים, והמפלגות הערביות עם 9 מנדטים. ושימו לב לדבר הבא, בדקנו גם מי המתאים ביותר לתפקיד ראש הממשלה, בנימין נתניהו או בני גנץ, וכאן לראשונה, אחרי שבועות ארוכים, נתניהו מתחזק ועוקף את גנץ. נתניהו עם 49% במידת ההתאמה, גנץ עם 43%. בדקנו גם מי המתאים ביותר לתפקיד ראש הממשלה, נתניהו או לפיד, 50% ספורים שנתניהו, 35% יאיר לפיד.